אז רן, ביום ראשון בעצם הפסד למכבי תל אביב 2-1, מה בעצם אתה לוקח מהמשחק? אני מוחזר מהמשחק, כן? באנו לבלומפילד בשביל לנצח, דיברנו על זה לפני, שיחקנו טוב בחלקים גדולים, אבל בסוף צריך לחזור עם הנקודות. ומה אתה לוקח מהמשחק בעצם לקראת המשחק מול ביתר ירושלים? אני חושב שזה משחק שונה לגמרי, אבל מה שאנחנו צריכים לעשות זה להושש את השחקנים, לא פשוט לשחק אחרי 3 ימים, ולבוא עם כוחות מחודשים למשחק. ובעצם ביתר ירושלים נמצאת בתקופה קצת פחות טובה, איך אתה מתייחס, איך ההכנות למשחק? מי שמסתכל על הרכב של ביתר ירושלים רואה כמה הם קבוצה חזקה וטובה, מוכשרת מאוד. מצפה לנו משחק קשה, קשה מאוד. אנחנו נצטרך להיות שם להחזיק את המשחק ולנצח אותו. וביום רביעי בעצם אחרי תקופה מאוד ארוכה, חוזר הקהל אחרי בעצם מלחמת חרבות ברזל שתיים מתרחשת, אבל הקהל חוזר למגרשים, איך אתה מתייחס לזה? היה לנו פה לפני מכבי תל אביב ניצחון מאוד עוצמתי נגד הפועל באר שבע. זאת הייתה חוויה מטורפת למי שהיה באצטדיון, וקצת צרם לנו שהקהל לא איתנו לחגוג את זה. יצאנו למכבי ועשינו משחק טוב אמנם, אבל הפסדנו. אנחנו נצטרך את הדחיפה של הקהל, אני שמח מאוד שהוא חוזר, השחקנים צריכים אותו מאוד מאוד מאוד.